hard and strong may call themselves Spartans. Only the hard, only the strong. We march for our lands, for our families, for our freedoms. We march. Naxos! What a pleasant surprise. This morning's full of surprises, Leonidas. We've been tricked. Probably more than a few hundred. This is a surprise. Silence! We heard Sparta was on the warpath. We were eager to join forces. If it is blood you seek, you're welcome to join us. But you bring only this handful of soldiers against Xerxes? I see I was wrong to expect Sparta's commitment to at least match our own. Doesn't it? You, there. What is your profession? I'm a potter. So, And you, Arcadian. What is your profession? sculptor, sir. You? Blacksmith. Spartans! What is your profession? You see, old friend, I brought more soldiers than you did. כולם משוגעים, מאבדים ברקסים, לא מאופסים על החיים, בלי טסטים עולים, יורדים מהפסים, עושים פשע, ישראלים מהירים ועצבנים 9, ולא צריך כרטיס להיכנס לסרט, המציאות עולה על כל דמיון וגם נושכת, פוליטיקאים מבטיחים וקריינית אומרת, אחרי הפרסומות תהיה אחרת, סרט. זה לא עולם, זה בית משוגעים, כולם כאן ספורטים, וגם אני שרוט על החיים, משימות חכים וריחולים, כולם כאן ספורטים, בסוף הכל שקוף מול אלוהים. אתה לא מוכרח ללמוד את התנ"ך בשביל לדעת שאסור לרצוח, שלגנוב זה לא טוב, שצריך לכבד את ההורים, לא לשכוח. האישה זו ברכה, ילדים זה שמחה, איך תאהב את האחר, אתה בקושי אוהב את עצמך. זה לא עולם, זה בית משוגעים, כולם כאן ספורטים, וגם אני שרוט על החיים, משימות חכים וריחולים, כולם כאן ספורטים, בסוף הכל שקוף מול אלוהים. אוקיי, למרות שיש פוליטיקה ורעש, הטרור החדש, חיים פה על החרב וכל יום זה מלחמה, שחיתויות בצמרת, אדמה בוערת והכבאיות רובן מקום המדינה, אז פותח את העיניים ומבין את המצב לבד, ישראלים אנחנו שבט אחד, ולמרות המחלוקות האמונה בליבי לעד, שעוד נחזיר לפה את האור שעבר. זה לא עולם, זה בית משוגעים, כולם כאן ספורטים, וגם אני שרוט על החיים, משימות חכים וריחולים, כולם כאן ספורטים, בסוף הכל שקוף מול אלוהים.
הגענו בית משוגעים, אנשים עפים עד למעלה. לך תבין את זה, הם בכלל לא טייסים, אף אחד לא חוזר היום הביתה. מי לא שמע שהקצב משוגע ערים כל הלילה? מי לא שמע שהלב דופק מהיר ועד לקהיר שמעו שמשתוללת פה רכבת של אנשים שיודעים רק לשמוח? השתגעתי, תמיד אמרתי, לכאן כולם רוצים רק לברוח. כל המדינה פה בטירוף, אין אחד שלא מרגיש אלוף. עשינו היסטוריה, תראה לאן הגענו, שברנו את השיא. היום להיות שפוי זה לא נורמלי. איך פתאום הגוף שלי לאט לאט ממריא, הלילה אני זורם איך שבא לי. מי לא שמע שהקצב משוגע ערים כל הלילה? מי לא שמע שהלב דופק מהיר ועד לקהיר שמעו שמשתוללת פה רכבת של אנשים שיודעים רק לשמוח? השתגעתי, תמיד אמרתי, לכאן כולם רוצים רק לברוח. כל המדינה פה בטירוף, אין אחד שלא מרגיש אלוף. עשינו היסטוריה, למעלה למטה נחתנו כאן הלילה, כולם מוחאים כפיים לטייס. למעלה למטה, עזוב אותך בולגריה, בישראל אף פעם לא נמאס. משתוללת פה רכבת של אנשים שיודעים